רוצה להתרשם באמת, מומלץ לצפות כן גם בקטעים הקשים יותר, אבל זה כמובן בחירה שלכם, לא נכפה את זה עליכם, הנה קטע מהתחקיר. כן, ואלה כאמור התמונות הפחות קשות בתחקיר הזה. שלום ליותם קמין וטל גלבוע. ערב טוב, גיא. קודם כל, יותם, התהליך הזה מתרחש בעצם תוך כדי שאתה עובד כרפתן, נכון? נכון. במשך כל השנים שעבדתי ברפת היו כל מיני טריגרים כאלה שקפצו, של משהו לא בסדר, משהו שאני עושה לא בסדר. ובאיזשהו שלב נפל האסימון, היה... עכשיו, בן אדם סביר שקורא לדבר כזה פשוט מתפטר ועוזב את העבודה, אתה מוסיף לזה את הטיבול של הרצון להיות תחקירן בעצם, נכון? נכון. לא יודעים בדיוק מה קורה שם. אז אמרתי, נתעד ונוציא את הזוועות האלה החוצה. כן, ואז קל, אתם מסדרים את זה יחד לכדי מסמך, צריך לומר, שלם. התחושה שברפתות פחות נגענו עד היום? אני חושבת שיש איזושהי סטיגמה מבחינת רפת, אני גם היום כשאני עושה הסברה אז אומרים לי לפחות אותן לא הורגים, ואז כשבעצם רואים את הניצול ורואים את הכאב ורואים את המכות ואת הפרדת הגלים ובכל זאת כשמישהו מבפנים מצלם ואף אחד לא חושב שמצלמים אותו, כן. אז יוצאים הדברים באמת האמיתיים והציבור חייב לראות אותם, כן. חייב לראות במה הוא לוקח חלק. עכשיו אתה בעצם מצלם, וגם תוך כדי בעצם נאלץ להמשיך בעבודה שלך עם החלקים הלא נעימים שבה. איך אתה חי עם זה? איך חיית עם זה? לא טוב, אין ברירה, אבל ככה זה, זה כאילו המטרה קיבשה את האמצעים. וואלה, ואחרי שחבריך נניח, הרפתנים מבינים שאתה בעצם היית תחקירן כל הזמן הזה, איזה תגובות אתה מקבל? עשו לי שיחת בושה ברפת, כל הכבוד לאותם ש... שולח חומרים אל האויב. עכשיו, אתה מתאר שם שמדובר בחיות עם רגשות. נכון. שאפשר לפתח מולן מערכת יחסים ממש, נכון? הייתה לי עגלה ברפת אחת שעבדתי, שמהיום שהיא... מהיום שהיא בעצם נולדה, אני כאילו נקשרתי אליה קצת יותר מלאחרות. קניתי לה פירות מסופר. היינו חברים. והרגשת שהיא מחזירה... כן, היינו חברים, הייתי בא לבקר אותה. מה זה חברים? היא שמחה לקראתך נניח? בוא נשווה בינה לבין כלב. קורא לה והיא רצה אליך. אני רק חייבת לציין שיותם הוא בחור מאוד מאוד אמיץ, והליווי בעצם שלנו איתו היה קשה ומסובך, והמצב הנפשי שלו היה מאוד קשה. וכל הכבוד לו על מה שהוא עשה, זה ממש ממש לא מובן מאליו. אוקיי, טל ויותם, תודה רבה לכם. תודה רבה.